אומנות לא משנה מציאות. המציאות עולה על כל דמיון. היא חזקה לאין שיעור מכל מיצג, מכל ציור, מכל סרט, שיר, סיפור. אומנות לא משנה מציאות. מה אנחנו רוצים, האומנים? במיוחד האומנים העצמאים. אנחנו רוצים שיקשיבו לנו, אנחנו רוצים שיראו אותנו. לא סתם אנחנו נאבקים בשיניים, ביומיום שלנו, לעמוד כל אחד בשער העיר המטאפורי שלו ולצעוק את הזעקה שלו, בשיר, בריקוד, בתיאטרון, במה לא. אני מאוד שמח, אני מאוד גאה להיות חלק מ-14 אומנים שזכו בפרס מהקרן, אבל אני רוצה לדבר עוד איזה שתי שניות על השכנה שלי לפרס, הלא היא אורית סומה. חקרתי את עצמי בתוך הבלגן, לא עושה לי רצח אופי, יש מספיק שוטרים שפלים שמחפשים אתיופים. הם רוצים את הפוליטיקלי קורקט, אין לי מה לתת למי שעוד לא מוכן לשאת את האמת. חריפה, בועטת, יפהפייה, שכשאני אראית אותה לראשונה נפלה לי הלסת. לא שמעתי מישהו ישראלי מדבר ככה. אני כל כך גאה להציג את האישה הבאה, קוראים לה רנה אבו-פרחה, והיא יוצרת קולנוע, היא פמיניסטית, היא ישראלית, היא בדואית, היא פלסטינאית, היא כל מה שאתם רוצים ולא רוצים בתוך אישה אמיצה אחת. לפני 3 שנים היא הוציאה סרט שנקרא אחרייך. אנחנו לא גדלנו כערבים, אבא, גם לא רק שזה מקום יהודי, גם מזל שזה לא המקום הכי אשכנזי, הכי ציוני, הכי לא יודעת מה. היא גם מעבירה סדנאות לילדים ונוער ולמבוגרים, והיא משתמשת בכלי הזה שנקרא קולנוע כדי להשפיע ולעורר שיח חברתי בציבור. האומנות של דנה יהלום היא מאוד מסקרנת בעיניי. יש משהו גם נועז וחצוף וגם עדין בעבודה שלה. היא מערבבת המון ז'אנרים ביחד, גם וידאו, גם חול, גם תיאטרון, גם פרפורמנס. ובעיקר האחריות שהיא שמה על הקהל. היצירה שלה לא יכולה לחיות בלי קהל. והיא משקפת לנו את המציאות החברתית והפוליטית שלנו, ואז אנחנו מתחילים לחשוב ולאבד מה התפקיד שלנו באמת בתוך המציאות הזאת. מסוג האומניות שמאוד מאוד מעוררות השראה, וגורמות לי לחשוב גם על איזה סוג אומנות אני הייתי רוצה לעשות. אני שמחה להציג את תמר ללה בלוך, שהיא יוצרת צעירה ומעניינת, שאלבום הבכורה שלה היה בשפת הלדינו. בידה בידה, לבסטידה אין ורדה, כמו תלו פסה, כסרה קומפרדה. דרך המוזיקה שלה היא מחיה מחדש תרבות ממדינות ערב ואיסלאם, דרך שיתופי פעולה עם אמנים מישראל, אמנים פלסטינים, אמנים מרוקאים, ובאיזשהו אופן מחיה מחדש שירה נשית, יהודית, מרוקאית, באופן שמנגיש את התרבות הזאת לכולנו, תרבות שהיא כל כך עשירה וכל כך נוגעת ללב. אין דבר יותר מעורר השראה בעיניי בעולם מנשים עצמאיות, חזקות, שיוצרות ומחוללות לעצמן את עולמן היצירתי. דגה פדר היא אישה כזו. רקדנית, כוריאוגרפית, יוצרת, זוכת פרס משרד התרבות למחול, מייסדת להקת בטא דנס וחלוצה בעולם המחול האתיופי, ואין מאושרת ממני להציג בפניכם את האישה המעוררת השראה הזו. ראידה אדון היא אומנית ושחקנית כל כך מוכשרת, היא שיחקה בכל כך הרבה סרטים וסדרות. היא שיחקה בפאודה, בטירונות, בתמרות השן, היא שיחקה בזמן הצהוב של דוד גרוסמן, היא הציגה את העבודה שלה בגלריית בנקסי בבית לחם, היא אומנית כל כך נדירה ויוצרת בכל רמה חבריה. אני מאוד מאוד מעריכה אותך ומאוד אוהבת את מה שאת עושה, תודה לך. אז האומן הבא הוא רמזי. הוא דיג'י. הוא שחקן וכותב ירושלמי. הוא משיק חברת תקליטים שמדברת על הזהות המזרח תיכונית, שבה השפה היא האיחוד ולא המדינה ולא הדת, והוא סוחף הרבה אנשים אחריו, אז לכו תשמעו את המוזיקה שלו. אני למדתי בניסן נתיב, ובכניסה לבית הספר היה שלט שכתוב, השחקן קיבל מתנה אמפתיה. ואני מרגיש אצל אירי זקי הבימאית, שזה הדבר הכי חזק. שזה בא לידי ביטוי בכל פריים ובכל דיאלוג ובכל דבר שאתה רואה בעבודות שלה. שתי משלחות באו לסולחה וקיימו תפילה, היה מרגש מאוד. אצלי על השטיח, על הוואקבר. לא נכון. כן, זה היה מדהים. אתה מצליח לראות מולך בני אדם, שאתה יכול להזדהות איתם ולהתחבר אליהם. זה הכוח של אומנות. אמפתיה.
למה אני מתחברת לבית אל מוסרי? היא קודם כל עושה גם וגם, היא גם יוצרת וגם משחקת ביצירות שלה. היא אאוטסיידרית שלא באה מהמסלול הרגיל, וזה נותן לה ראייה רחבה ומורכבת יותר. היצירות שלה מלאות אש ותשוקה, היא לא מנסה להחליק את הקצוות החדים או לרדת חלק בגרון, או לצמצם את העוצמה שלה כדי לא להפחיד אף אחד. והדבר היחיד שמפריע לי אצלה זה שעוד לא נפגשנו, כי אני יודעת שהיינו הופכות לחיות. אנחנו האומנים, בדרך כלל יש לנו נטייה לשים את עצמנו בפרונט, ואנחנו החשובים, והסיפור שלנו, וכולם סביבנו, וזה הדבר. מה אני כל כך אוהבת בחן אלון? שקודם כל הוא פעיל חברתי, והוא עושה משהו עם האומנות, ביחד עם האקטיביזם שלו, לוקח את זה למקום של ממש שינוי חברתי, כמו שהוא עשה בתיאטון חולות, שהוא הקים יחד עם פליטים ומבקשי מקלט, ובעצם נתן להם כלים לבטא את עצמם. עכשיו המפקדים חוצים את הגדר! מבקש מקלט! ובעצם נתן לנו להרגיש דברים ולראות דברים שלא היינו מרגישים ולא היינו רואים אם הוא לא היה עושה את הגשר הזה. יש שלוש סיבות שבגללן אני מעריך ומעריץ את היוצרת, הכותבת, הבימאית והשחקנית עינת ויצמן. היא לא מפחדת לקחת על עצמה את התפקידים הכי קשים. כאזרחית, היא תמיד תאיר את הפינות האפלות והחשוכות בחברה. למשל, כמו שהיא עשתה בהצגת אסירי הכיבוש או באל הרקיד. התפקיד השני הוא עבורנו. בסצנת האומנות והתרבות היא תמיד תתייצב ראשונה כמגדלור ותאיר ותאמר עבורנו את האמת שכולם מפחדים להגיד. איך אפשר לקרוא לזה בית משפט? כשיש פה 99.7% הרשאות. השלישית, בדרין תטור, היא מצליחה מבעיה מקומית לעשות זום אאוט ולחשוף את הרעה החולה האוניברסלית, הפטריארכיה. לפני 15 שנה הלכתי לתערוכת הבוגרים של בצלאל, זה היה בנתב"ג, בטרמינל 1. ותכלס, הדבר היחידי שאני זוכרת מהתערוכה, זה דורר בקרי. דיוקן עצמי עם עז. זה היה ציור ענק. האמת היא, אולי הוא לא היה ענק. אני זוכרת שהוא היה ענק. ואני עמדתי מולו נדהמת. זה היה כל כך מתוחכם, כל כך בורח מהגדרות, כל כך עדין. ומאז אני עוקבת אחריו. הוא חזק. ביותי צייר, המוזיקה של אליוט היא כמו מראה שמציגה את המציאות, אבל בשברים, כמו מראה שבורה. היא מכניסה אותי קודם כל לווייב כזה של טרנס, ואז המשפטים נכנסים עם הביקורתיות, עם האוקצניות שבמשפטים שלה. שברים של המראה כאילו דוקרים אותי כל פעם שאני שומע. היא תמיד נאבקה למען זכויות אדם וזכויות הלהט"בים ומעט מאוד אנשים כמוה בארץ, ובאמת צריך כמה שיותר, כל הכבוד לה. החיים לימדו אותי שבזמנים קשים עושים דווקא אומנות עוד יותר טובה. ובזמנים הקשים האלה שלנו הם לא יוצאים מן הכלל. יש מסביבנו המון אנשים ונשים אמיצים וכנים שמתעקשים לעשות אומנות דווקא עכשיו. כי עכשיו אנחנו צריכים אמנות יותר מתמיד. אנחנו צריכים כנות, אנחנו צריכים להתרגש, אנחנו צריכות אמת, אנחנו צריכות זוויות אחרות, אנחנו רוצות צדק, אנחנו רוצות אהבה, אנחנו רוצות לכעוס. בשביל זה יש אמנות, בשביל זה אנחנו כאן.